תודה רבה, מיטל סיבלר, צור כל כך משותח של עיבוד קלאסי ביצירת אוסר בבא של צ'ופן. אם אנחנו כבר בסגנון שופן, בדעברת שופן, אז אני הרגשתי שכל כך מתאים עכשיו לשמוע את יצחת יצירות החותם של שופן, הרי הפנטזיה הם אותו. אבל כשתן ואני ניגענו את זה, אני אומר, רגע, יהיה לנו קצת הפתעות. אנחנו קצת נהפוך את היוצרות, אבל לא נגלה.